הם בכל מקום, אבל לעולם לא תראו אותם. טריליונים מהם עפים דרככם ממש בשנייה זו, אבל אתם לא יכולים להרגיש אותם. חלקיקי הרפאים האלה נקראים ניוטרינו, ואם נוכל לתפוס אותם, הם יוכלו לספר לנו על המקומות הרחוקים ביותר והסביבות הכי קיצוניות ביקום. ניוטרינו הם חלקיקים אלמנטריים, מה שאומר שהם לא יכולים להיות מחולקים לחלקיקים אחרים כמו שאטומים יכולים. חלקיקים אלמנטריים הם אבני הבניין הידועות הקטנות ביותר של כל דבר ביקום. והניוטרינו הוא אחד הקטנים שבהם. פי מיליון פחות מסיבי מאלקטרון. ניוטרינו יכולים לעוף בקלות דרך חומר, לא מושפעים משדות מגנטיים. למעשה הם כמעט אף פעם לא באינטראקציה עם שום דבר. זה אומר שהם יכולים לעבור דרך היקום בקו ישר במשך מיליוני ואפילו מיליארדי שנים. נוסעים בביטחון מידע על המקום ממנו הגיעו. אז מאיפה הם מגיעים? פחות או יותר מכל מקום. הם נוצרים בגוף שלכם מההתפרקות הרדיואקטיבית של סידן. קרניים קוסמיות פוגעות באטומים באטמוספירת כדור הארץ ויוצרות ממטרים שלהם. הם נוצרים על ידי תגובות גרעיניות בתוך השמש ועל ידי התפרקות רדיואקטיבית בתוך כדור הארץ. ואנחנו יכולים לייצר אותם בחורים גרעיניים ומאיצי חלקיקים. אבל הניוטרינו בעלי האנרגיה הגבוהה ביותר נולדים רחוק בחלל. בסביבה שאנחנו יודעים מעט מאוד עליה. משהו שם בחוץ, אולי חורים שחורים סופר-מסיביים, או אולי דינמו קוסמי שעדיין לא גילינו. מאיצים קרניים קוסמיות לאנרגיות גדולות פי מיליון מכל מה שמאיץ אנושי אי פעם הגיע אליו. הקרניים הקוסמיות האלו, שרובן עשויות פרוטונים, פועלות באלימות עם חומר וקרינה סביבן, יוצרות ניוטרינו באנרגיות גבוהות, שמתפזרים כמו פירורים קוסמיים, שיכולים לספר לנו על המיקומים והתוכן של המנועים הקוסמיים החזקים ביותר של היקום. זה, כמובן, אם נוכל לתפוס אותם. התגובה המועטה של ניוטרינו עם חומרים אחרים אולי תהפוך אותם לשליחים מעולים, אבל זה גם הופך אותם לקשים מאוד לגילוי. דרך אחת לעשות זאת היא לשים נפח גדול של חומר שקוף טהור בדרכם, ולחכות שהניוטרינו יראה את עצמו, על ידי התנגשות עם גלעין של אטום. זה מה שקורה באנטארקטיקה, באייסקיוב. טלסקופ הניוטרינו הגדול בעולם. הוא בנוי מקילומטר מעוקב של קרח, שטוהר על ידי הלחץ של אלפי שנים של קרח ושלג מצטברים. לנקודה בה הוא אחד המוצקים הכי צלולים בעולם. ואפילו שהוא מלא בחורים שמחזיקים יותר מ-5,000 גלאים, רוב הניוטרינו הקוסמיים שעוברים דרך אייסקיוב לעולם לא ישאירו סימן. אבל בערך עשר פעמים בשנה, ניוטרינו יחיד בעל אנרגיה גבוהה מתנגש עם מולקולה של קרח. יורה ניצוצות של חלקיקים תת-אטומיים טעונים שעפים מהר יותר דרך הקרח מאור. בדרך דומה לאיך שמטוס סילון עובר את מהירות הקול ויוצר בום אלכוהולי, החלקיקים הטעונים הסופר-מהירים משאירים חרוץ של אור כחול, סוג של בום פוטוני. האור הזה מתפשט דרך אייסקיוב, פוגע בכמה מהגלאים שממוקמים קילומטר וחצי מתחת לפני השטח. שפופרות מכפילות אור מגבירות את האות, שמכיל מידע על נתיבי החלקיקים הטעונים והאנרגיות. המידע נשלח לאסטרופיזיקאים מסביב לעולם, שמביטים בתבניות של האור לרמזים על הניוטרינו שיצרו אותם. ההתנגשויות הסופר-אנרגטיות כל כך נדירות, שמדעני אייסקיוב נותנים לכל ניוטרינו שם חיבה, כמו ביג ברד ודוקטור סטרנג' פורק. אייסקיוב כבר זיהה את הניוטרינו בעל האנרגיה הקוסמית הגבוהה ביותר שאי פעם נצפה. הניוטרינו שהוא מזהה, צריכים סוף-סוף לספר לנו מהיכן מגיעות קרניים קוסמיות, ואיך הן הגיעו לכאלו אנרגיות גבוהות. אור מאינפרה-אדום לקרני X לקרני גמא, נתן לנו ברציפות נקודות מבט אנרגטיות יותר ומפתיעות יותר של היקום. אנחנו עכשיו בשחר העידן של אסטרונומיית ניוטרינו, ואין לנו מושג מה התגליות של אייסקיוב וטלסקופי ניוטרינו אחרים יביאו לנו, בנוגע לתופעות הכי אלימות ואנרגטיות של היקום. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה. הישארו מעודכנים ויישארו סקרנים.